שלום, שמי רותם בורנשטיין, והיום נעשה חזרה בנושא מציאת משוואת הקו הישר. בשיעורים הקודמים חזרנו על הנושאים מהי מערכת צירים ושימו נקודה על גבי המערכת, מהי משוואה ליניארית, כיצד מוצאים שיפוע. הנושא שלפנינו היום הוא נושא מסכם ליחידה זו. בכדי למצוא משוואת קו ישר אנו צריכים שני דברים, נקודה ושיפוע. השאלות בנושא זה נחלקות לשלושה מקרים. במקרה הראשון יהיו נתונים לנו הנקודה והשיפוע. במקרה השני יהיו נתונות לנו שתי נקודות ואנו נצטרך למצוא את השיפוע. במקרה השלישי יהיה לנו מידע אודות השיפוע ואנו נצטרך להבין ממנו מהו השיפוע לישר המבוקש. נתחיל במקרה הראשון, אך תחילה נזכיר כיצד נראית משוואת הקו הישר באופן כללי. משוואה הינה y שווה ax פלוס b. אנו זוכרים כי a מסמן את השיפוע ו-b מסמן את נקודת החיתוך עם ציר ה-y. ניקח לדוגמה שאלה מספר הלימוד. מצאו משוואת ישר ששיפועו מינוס 1 והעובר בנקודה 2 מינוס 9. כלומר, אנו יודעים מהשאלה כי השיפוע a שווה למינוס 1 וכי הנקודה היא 2 מינוס 9, כלומר x הוא 2 ו-y הוא מינוס 9. נציב את הנתונים במשוואה הכללית, נחשב, נעביר אגפים ונמצא את ערכו של b, מינוס 7. ולכן המשוואה הסופית היא y שווה מינוס 1x מינוס 7. באופן כללי, בשאלות מסוג זה נראות כך. מצאו משוואת ישר ששיפועו a ועובר בנקודה xy. לכן, אנו צריכים להציב את הנתונים במשוואת הישר הכללית, כמו שעשינו בדוגמה שלפנינו. במקום y הצבנו את מינוס 9, במקום a את מינוס 1, ובמקום x את 2. אחר כך צריך לחשב כל אגף בנפרד, כמו שעשינו בדוגמה שלפנינו, כאשר חישבנו את 2 כפול מינוס 1 וקיבלנו מינוס 2. נעביר אגפים, נעביר את 2 כדי ש-b יישאר לבד על ידי פעולה הפוכה פלוס 2 בשני האגפים, כשבאגף אחד נקבל מינוס 9 ועוד 2 ולכן נשארנו עם מינוס 7, באגף השני מינוס 2 ופלוס 2 מבטלים זה את זה ונשארנו רק עם b. נציב את a ואת b במשוואה הכללית ונקבל את התשובה הסופית. במקרה השני של שאלות אלה יהיו נתונות לנו שתי נקודות, ולכן אנו חייבים למצוא תחילה את השיפוע על ידי השימוש בנוסחה שנלמדה בשיעורים הקודמים. לדוגמה, השאלה הבאה, מצאו משוואת ישר העובר בנקודות מינוס 10, 4 ו-20, 7. נחשב את השיפוע כפי שלמדנו בשיעורים הקודמים, נקבל כי השיפוע הוא עשירית, ולכן הנתונים הם a עשירית, x ו-y נוכל לבחור את אחת הנקודות שלפנינו. לא משנה איזו נקודה נבחר, נקבל תמיד את אותה תשובה סופית. במקרה זה בחרתי בנקודה מינוס 10, 4, ולכן ה-x שלי הוא מינוס 10 וה-y הוא 4. כמו בשאלה הקודמת, נציב במשוואה הכללית, נחשב, נקבל את ערכו של b, ונציב יחד עם ה-a שחישבתי מקודם במשוואה הכללית, ונקבל שמשוואת הקו הישר המבוקשת היא y שווה עשירית x ועוד 5. מהכללה נגלה כי שאלות מסוג זה נראות כך. מצאו משוואת ישר העובר בנקודה x1y1 ו-x2y2. נצטרך לחשב את השיפוע, אחר כך נבחר באחת הנקודות, נציב את הנתונים במשוואת הקו הישר, נחשב כל אגף בנפרד, נעביר אגפים, נמצא את ערכו של b, ונציב את a ואת b במשוואה הכללית. בכך נקבל את התשובה לשאלה. במקרה השלישי יהיה לנו מידע אודות השיפוע. אנו זוכרים כי לישרים מקבילים יש את אותו שיפוע, ולכן, לדוגמה
השאלה הבאה, מצאו ישר מקביל לישר y שווה מינוס 30x פלוס 4, העובר בנקודה 3 מינוס 100. אנו יודעים כי השיפוע לישר המבוקש הוא מינוס 30, כמו השיפוע שמופיע בשאלה. הנקודה היא 3 מינוס 100 ולכן x הוא 3, y הוא מינוס 100. נציב, נחשב, נמצא את ערכו של b מינוס 10, נציב ביחד עם ה-a במשוואה הכללית ונקבל את התשובה y שווה מינוס 30x מינוס 10. בהכללה, שאלות מסוג זה נראות כך: מצאו משוואת ישר שמקביל לישר נתון, שלו יש שיפוע מאוד מסוים, והעובר בנקודה xy. נזכור כי השיפוע של הישר הנתון זהה לשיפוע של הישר המבוקש. נציב את הנתונים במשוואת הישר הכללית, נחשב כל אגף בנפרד, נעביר אגפים, נמצא את ערכו של b ונציב. בעצם, בכל שאלה מסוג זה, אנו זוכרים כי אנחנו צריכים שיפוע ונקודה, ומהרגע שיש לנו שיפוע ונקודה, אנו פועלים אותו הדבר, מציבים במשוואה הכללית, מחשבים, כלומר כופלים את x כפול השיפוע, מעבירים אגפים, כלומר עושים פעולה שקולה על שני האגפים, מוצאים את ערכו של b ומציבים במשוואה הכללית. וכך אנו מוצאים את התשובה הסופית לשאלה. שיהיה יום טוב ובהצלחה בהמשך הדרך.